Shashana, Uman Uman Rosh Hashana, Uman Uman Rosh Hashana. אשרינו, מה טוב חלקנו, שזכינו להתקרב לרבנו. אשרינו, מה טוב חלקנו, שזכינו להתקרב לרבנו. אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה. נתחיל לראות תורה נ"ב בליקוטי מוהר"ן, התורה נקראת הנאור בלילה. למעשה ידוע ש... זה התורה של ההתבודדות, ורבנו מתחיל את התורה למעשה ביסוד כללי מאוד. הוא אומר, יש אפיקורסים שאומרים שהעולם הוא מחויב המציאות, ולפי דעתם הרעה והמשובשת נדמה להם שיש לזה ראיות ומופתים, חס ושלום ממנהג העולם. אבל באמת כל העולם הוא אפשרי המציאות, כי רק השם יתברך לבדו הוא מחויב המציאות. למעשה תחילת התורה היום בדור שלנו, זה לא, אנחנו לא מתעסקים בשאלות האלה, כי זה שאלות של פילוסופיה ויסודות האמונה כנגדם. הדור שלנו זה לא מעניין אותנו שאלות שעומדות ברומו של עולם. היום אם יש, הכינו קפה, אם יש מספיק סוכר בקפה, אז זה בסדר. אנחנו פה בעולם הגשמי. הסיבה היא שבאמת לפי מהות הדור, אנחנו מבררים מקום אחר. זה לא שאנחנו לא היינו יכולים לעסוק בשאלות האלה, אלא יש כזה דבר שנקרא, דבר ידוע שנקרא ירידת הדורות. מה הכוונה בעצם ירידת הדורות? ירידת הדורות זה לא פחיתות הנשמות, זה לא זאת הכוונה. נהפוך הוא, יש כמה וכמה ספרים קדושים מאוד שכותבים שבדורות האחרונים באים הנשמות הכי גבוהות. המושג ירידת הדורות, שמבררים דבר אחר בעולם. זאת אומרת, לכל דור ודור יש מציאות אחרת לברר. הדורות הראשונים זה היו דורות מאוד מאוד שביררו במקום מאוד רוחני, מאוד גבוה, שמצד הקדושה היה נבואה, כנגד זה היה היצר הרע, שכנגד זה עבודה זרה. אנחנו היום לא מכירים את זה, כי זה בחינות רוחניות מאוד גבוהות. לאחר מכן הייתה ירידה מהמקום הרוחני, שזה נקרא בירורי הנשמה. בלשון הקבלה והחסידות זה כנגד קומת הנשמה או כנגד הראש של האדם. אם אנחנו מציירים את קומת האדם כנגד הדורות. לאחר מכן ירדו הדורות לבירור שכלי. זה, בירור שכלי זה פחות מהבירור הרוחני של הנבואה ושל העבודה זרה, וזה התחיל למעשה בתקופת בניין בית המקדש השני, כשחז"ל ביטלו, אנשי כנסת גדולה כידוע ביטלו את היצרה של עבודה זרה, אז גם בטלה הנבואה, כי זה חייב להיות זה לעומת זה עשה אלוקים, ואז ירדו הדורות לבירור שכלי. ומצד הקדושה זה למעשה, כמו שכתוב בפרקי אבות, זה הזוגות, התנאים, האמוראים, זה התורה שבעל פה. כנגד זה, מה עומד כנגד זה? חוכמת יוון, שזה השורשים והיסודות של כל האפיקורסות של עד ביאת משיח צדקנו. למעשה עד לפני כ-400 שנה הדורות היו מאוד שכליים, עסקו בשאלות והטריד אותם שאלות מאוד שכליות. לכן אחת הסיבות שהרמב״ם כתב את הספר מורה נבוכים, שזה תשובה למתלבטים ומסתפקים, שהיום פותחים את המורה נבוכים לא מבינים בכלל מה הרמב״ם רצה. לנו זה לא מובן מה הרמב״ם רצה. לנו, אנחנו ירדנו בעצם לעוד קומה של בירור, שזה למעשה זה הקומה הנמוכה, זה הבירור של העולם הרגשי, ותמיד כשיש, איפה שיש עולם רגשי יש גם את התאוות, זאת אומרת בירור העולם הרגשי והתאוות. לכן לא מעניין אותנו בירורים שכליים. מסתכלים ברמב״ם שהוא כתב ספר שלם כתשובה לבני הנוער ולצעירים שהיו בספקות בדורות שלו, אז לא מבינים בכלל מה בשביל לכתוב כזה דבר. אנחנו לא מכירים אף אחד בדור שלנו שבכלל זה משנה לו אם העולם מחויב המציאות, העולם אפשרי המציאות, אם העולם הוא כדורי או לא כדורי, וכן על כל השאלות האלה. זה למעשה, זה לא מעניין אותנו. למה? אנחנו היום בעצם מבררים במקום הרבה יותר נמוך, זה נקרא העולם הרגשי ועולם התאוות, וממילא גם כוח היצרה הוא יותר חזק מהבחינה הזאת. לכן הרבנו פה בכל אופן מתחיל את התורה, תחילת התורה
זה בשאלה האם העולם אפשרי המציאות או מחויב המציאות. למעשה כל הפילוסופיה והמדע, אחד היסודות הגדולים שלהם זה שהעולם הוא מחויב המציאות. זה כמה שנים הוא קיים, כמה שנים זה אין סוף זמן. רק אנחנו יכולים לדון בערך מלפני, תלוי, עכשיו צריך לדעת, גם לפי המדע, תלוי לאיזה שיטה, כי יש כמה שיטות מדעיות, אין חילוק זמנים מאוד גדול מדהם. לפי הביולוגיה, זה בערך בין 15 ל-20 מיליון שנה העולם קיים. לפי האסטרונומים, סטייה קלה, זה בערך 2-3 מיליארד שנה, זה לא הרבה הקפיצה הזאת. מ-15 מיליון שנה ל-2-3 מיליארד שנה, זה לא כל כך... והיסוד שלנו, לפני 5782 שנה, הקדוש ברוך אמר, יהי אור ויהי אור. התחיל לברוא את העולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אין לנו ברוך השם, זה הבדיל לנו מן הטועים, אין לנו שום ספקות. מה זה בריאה? ככה הרמב"ן כותב, שכל הספרים מביאים את ה... זה הרמב"ן בראשית, פשט בראשית. אין הלשון ברא, אלא יש מאין. יצר זה יש מיש, זה לחדש את הבריאה מדבר הקיים. ברא זה יש מאין. אז הרמב"ן כותב, וזה כל הספרים הקדושים מביאים את זה, הוא מדבר על המילי, על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא שואל מה זה ברא, לדייק מה הדיוק של הלשון ברא. הוא אומר אין לשון ברא אלא יש מאין. באמת לא היה, ועכשיו יש. עכשיו, כל הזמנים האלה, לנו בכלל אין קושייה עם זה. מדוע? כי הם עושים חשבון, עכשיו, לא מזמן גילו גלקסיה שרחוקה מכדור הארץ בשנות אור, יותר ממיליארד שנות אור. זאת אומרת, זה בחג די גדול יחסית. עכשיו, הם אומרים, אם מגיע עכשיו אור מגלקסיה שהיא רחוקה מאיתנו יותר ממיליארד שנות אור, אז מתי האור יצא? לפני מיליארד שנה, הנה, לפני מיליארד שנה העולם נברא, מאוד פשוט. לעשות אחד ועוד אחד, שווה שתיים, זה מאוד פשוט. רק הם לא יודעים איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא ברא אותו עם האור, עם כבר כל התהליכים. אבל רבנו אומר, אז זה הטעות, זה ודאי שזה זה טעות. רק רבנו אומר, אומר פה יסוד מאוד גדול, הוא אומר, מאיפה נמשך הטעות הזאת? ולמעשה במה שרבנו שואל את השאלה הזאת, מאיפה נמשך הטעות, מונח כלל ויסוד מאוד גדול. כל מחשבה של כפירה, של אפיקורסות או של טעות, חייב להיות לה שורש בקדושה. זאת אומרת שאין טעות בעולם ובבריאה שאין לה שורש בעצם בקדושה. זה חייב להיות. רק הפירוש שלה הוא מוטעה. אבל חייב להיות לה, זה חייב להתבסס על איזה, על איזשהו יסוד. אז רבנו שואל את השאלה, ומאיפה נמשך להם הטעות הזאת? הכוונה, מאיזה שורש בקדושה נמשך הטעות שהם אומרים שהעולם מחויב להיות. אז הוא אומר רבנו, פה חידוש נפלא מאוד, הוא אומר, שידוע שנשמות ישראל נאצלו בבריאה לפני בריאת העולם. זה מה שחז"ל אומרים, ישראל עלו במחשבה תחילה. מה הכוונה, מה הדיוק שישראל עלו במחשבה תחילה? הבריאה, באיזה אופן הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה? הכוונה, עם איזה כלי עבודה הוא ברא את הבריאה? דיבור. בעשרה מאמרות נברא העולם, זה כל התורה מספרת לנו. אז בעל התניא אומר את הדיוק הנפלא, אבל חז"ל אמרו, ישראל עלו במחשבה תחילה. עכשיו אומר בעל התניא, מה קודם למה? מחשבה לדיבור או דיבור למחשבה? ודאי שמחשבה קודמת. אדם מדבר, קודם הוא חשב. לפחות מקווים שאנחנו מנסים לחשוב, אבל בסדר המתוקל, זה שנזכה לדבר איכשהו מהמחשבה. אבל ודאי שמחשבה קודמת לדיבור. אז הוא אומר, מכאן ראיה שנשמות ישראל למעשה קיימות בבריאה לפני הבריאה עצמה. ובאמת, בכתבי רבנו הארי, זה מאוד מפורש הדברים האלה. אז רבנו אומר שברגע שנאצלו ונמשכו נשמות ישראל וכל התכלית הבריאה, כל הבריאה כולה זה היה בשביל נשמות ישראל, בשביל כל יהודי ויהודי הייתה כל הבריאה. אז הוא אומר ברגע שנאצלו נשמות ישראל נעשה כל העולם וכל הבריאה מחויב המציאות.
זאת אומרת, מאיפה מתחיל בבריאה חיוב המציאות? ברגע שיש את נשמות ישראל. כי לנו כביכול, הקדוש ברוך הוא, לפני בריאת העולם, הוא התחייב לנו על העולם. ועל כל ה... וכשאנחנו אומרים על העולם, זה לא על 6,000 שנה. הוא לא התחייב לנו על 6,000 שנה. הוא התחייב על נצח נצחים. לקיים אותנו ואת כל הבריאה לנצח נצחים. אומר, אז רבנו אומר, מזה נמשך אצל הפילוסופים, אצל הכופרים, המחשבה שכל הבריאה כולה מחייבת מציאות. הוא אומר, לא. לפני שהקדוש ברוך הוא הציל את נשמות ישראל, יכל להציל ויכל שלא להציל. יכל לברוא ויכל שלא לברוא. אחרי שהוא ברא את, הציל וברא את נשמות ישראל, כל הבריאה מחויבת המציאות. למה? כי הקדוש ברוך הוא התחייב לנו. אז החיוב שהם רואים, הם חושבים שזה חיוב מצד העולם. זה לא חיוב מצד הבריאה עצמה, זה חיוב מצד נשמות ישראל. אז רבנו אומר, ובאמת כל זה מחייב אותנו מאוד. כי אם כל הבריאה זה נעשתה בשבילנו, אז כמה אנחנו מחויבים לעסוק בתיקונה של הבריאה. ורבנו אומר, ועיקר הכוונה שברא כל העולם בשביל ישראל, היה כדי שישראל יעשו רצונו. ושיחזרו וידבקו בשורשם, דהיינו שיחזרו ויכללו בו יתברך, שהוא מחויב המציאות. ואומר רבנו, ובשביל זה נברא הכל. זאת אומרת, זה נקודה שכמעט כל יום צריך להתבונן בה. כל הבריאה כולה, כל האין סוף, אנחנו בעולם הגשמי רואים אין סוף. בעולם הגשמי אפשר לראות, לא הכוונה אין סוף מדויק, אבל בחינת אין סוף. מדובר, היום מגלים גלקסיות שמרחקה מהכדור שלנו מיליארדים של שנות אור. אין לנו בכלל הבנה באיזה מרחק זה מדובר. אין תפיסה אנושית. וכמה כוכבים יש? כמה כוכבים יש? אז זה מספר בין 20 ספרות, מספר הכוכבים. מאיפה אנחנו יודעים שזה מספר בין 20 ספרות? ברוך אתה, אדוני אלוהים, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הגמרא במסכת ברכות. הגמרא במסכת ברכות מסדרת את כל סדר הכוכבים, מספר בין 20 ספרות יוצא שם. וזה, הגמרא נכתבה בערך לפני 1800-1900 שנה. מן הסתם כבר ידעו קודם, אבל לפחות אנחנו יודעים שזה כתוב לפני 1800. מה ידעו מדעני העולם אז? כמה כוכבים? כי המחקר של הכוכבים הוא המחקר הכי עתיק יומין בעולם. האנושות, מרגע הגירוש מגן עדן, התחילו לחקור את העניין של הכוכבים. תמיד עניין מאוד את האנושות. היו אסטרונומים יוונים באמת שידעו דברים. וכתוב, בספרים שלהם כתוב כמה כוכבים הם מעריכים שיש. ערבים? בין 3,000 ל-5,000 כוכבים. זה, אז הם העריכו שבין 3,000, זה כתוב, מפורש, שיש ספרים עד היום מצויים. הרמב״ם בהלכות קידוש החודש אומר, הוא מביא מהספרים שלהם יסודות והוא אומר, מותר לנו להסתמך עליהם, כי במדע הטבע מותר לנו להסתמך. אז הם אומרים, בין 3,000 ל-5,000. ב-2015, לפני 7 שנים, הייתה ועדה של כל האסטרופיזיקאים הכי גדולים בעולם, בגרמניה, וישבו על פי כל הנתונים המתקדמים שיש לספור את הכוכבים, הם הגיעו למספר בין 20 ספרות. מה? הם לא יודעים בכלל בחזר. הם לא יודעים. הם שלחו חלליות במיליארדים, מיליארדים של זה, שאי אפשר לתאר איזה השקעה כספית שיש לזה כדי להגיע למספר. אני אמרתי, תפתחו את הגמרא, מסכת ברכות, דף לבית בית, עמוד א', תראו את המספר, בשביל אתם צריכים לשלוח כל כך הרבה חלליות לחלל. אבל... לפני כמה חודשים דיברנו על הנקודה הזאת, לכאורה יש פה שאלה. בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא כל כך הרבה מיליארדים של מיליארדים של כוכבים? בשביל מה? כאלה מרחקים עצומים. מה הסיבה? יש סיבה על פי הפשט ויש סיבה על פי הפנימיות. על פי הפשט, הרב דסר כותב בספר מכתב מליהו דבר נפלא מאוד. הוא אומר, זה כשאדם יתבונן בכל העוצמה הזאת, כל הגודל, כל המספר הזה, ונזכור שכל זה נמצא רק בעולם העשייה, ובעולם העשייה זה רק נמצא ביסוד דעולם העשייה, וכל זה רק נמצא
בבינה דה יסוד העשייה, כל הגלקסיות זה רק בבינה דה יסוד העשייה. זאת אומרת, יש עוד 9 ספירות או 9 מדרגות של עולמות מעל זה שהם בעולם העשייה, והם רוחנים לגמרי. אז אומר הרב דסר דבר נפלא, כל זה לקרב ללב הרגש בגדולת הבורא. שמסתכלים על כזה דבר ורואים מה הקדוש ברוך הוא ברא. זה הסיבה על פי הפשט. על פי הסוד, כל כוכב יש לו תפקיד. כל כוכב יש לו תפקיד שהוא משפיע למציאות שבעולמנו. אבל זה כבר עמוק מאישורנו, הדבר הזה. אבל על פי הפשט זה לראות את הגדולה הזאת. שום מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. זה לראות את כל העוצמה הזאת. אז רבנו אומר, וכל זה, כל הבריאה הזאת, זאת אומרת, מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של כוכבים, ואין סוף עולמות יש מעל זה, אין ספור עולמות, ומה גדולת העולמות ביחס לזה, שזה סוף, זה סוף עולם העשייה. הגלקסיה זה סוף עולם העשייה. וכל זה, רבנו אומר, בשביל מי הקדוש ברוך הוא ברא את כל זה? בשביל כל יהודי ויהודי. כל יהודי בשביל יהודי זה בעצם הכל הכל נברא בשבילנו. אבל רבנו אומר, עיקר הכוונה שברא כל העולם בשביל ישראל, היה כדי שישראל יעשו רצונו ושיחזרו וידבקו בשורשם. בנקודה הזאת, נדייק רגע בלשון הזה, יחזרו וידבקו בשורשם, זאת אומרת שלמעשה היה מציאות שהיינו בשורש. היינו בגן עדן, היינו גם אפילו במדרגות יותר גבוהות מהמציאות של גן עדן. אנחנו לא זוכרים, אבל זה חקוק, זה יש רשימו. בתוך הנפש של האדם יש רשימו של כל זה. ולמעשה, כל הירידה לעולם שלנו, זה תכלית הבריאה. שאנחנו נרד לכאן, ומכאן נחזור בחזרה אליו. פירוש הדבר, שהעבודה שלנו זה למעשה, זה לחבר את העולם התחתון עם העולם העליון. וגם מלאכים לא יכולים לעשות את העבודה הזאת. כתוב במדרש רבה, פרשת השבוע, פרשת חוקת, כתוב במדרש שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא התייעץ עם המלאכים. אז המלאכים אמרו לו, מה אנוש כתזכרה לו? בשביל אתה צריך לברוא את כל הבלגן הזה. אז הוא אמר להם, תדעו לכם, אני אברא אותו והוא חכם יותר ממכם. ואני הוכיח לכם שהוא חכם. אז אומר המדרש, במה הוכיח את חוכמתו? הוא אמר למלאכים, אתם רואים, יש בגן עדן נבראים תחתונים יותר ממכם. מה היה בגן עדן יותר תחתון מהמלאכים? בעלי חיות. בעלי חיות. זה לא היה בעלי חיות בצורה של היום. הם היו עם הרבה יותר דעת. לכן הקדוש ברוך הוא השאיר קצת חיות, הרבנו ארי כותב, בעץ חיים, שהשאיר קצת חיות עם דעת, שנבין שהם יכולים להיות בעלי שכל, החיות. והמדרגה של הבעלי חיים בגן עדן, הם היו בעלי שכל. ומה היה מינת המשכל שלהם? אם היה מבחני IQ, כמה הם היו קבלים? בערך כמו איזה מישהו אילוי מאיתנו היום. זה היה החיות בגן עדן. הלשם כותב על זה דבר מאוד מעניין. הלשם כותב, וזה הלשון שלו. ואני רואה בעיניי שבזמן תחיית המתים גם החיות יקומו לתחייה. הוא לא כותב את זה בוודאות. זה מעניין שהוא כותב בלשון הזאת, אני רואה בעיניי שגם הבעלי חיים יעזור. אז אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, אתם רואים את החיות? תקראו להם שמות. לא ידעו לקרוא להם שמות. לא ידעו איזה שמות. ברא את האדם ואמר לאדם, לך תקרא להם שמות. וקרא לכל חיה וחיה, קרא בשמה. לשור קרא שור, לנשר נשר, קרא המדרש שמה. לאריה אריה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, את זה אתם לא יודעים לעשות, וזה אדם כן יודע לעשות. אחר כך שאל את האדם, ואיך קוראים לך? אמר לו אדם. ולמה קוראים לך אדם? כי עשית אותי, בראת אותי מהאדמה. אז האדם זה אדמה, זה החלק התחתון, מבחינת התונה, וידוע שבמילה אדם יש אדמה ויש גם אדמה לעליון. זאת אומרת, האדם כולל את העליון ואת התחתון. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואיך קוראים לי? ואז אמר לו שם השם. והתפאר הקדוש ברוך הוא בבריאה, ככה המדרש אומר, הנה יש מי שקורא לי בשמי. זאת אומרת, אדם הראשון הוא זה שבעצם גילה את שם הוויה לבריאה. זה המדרש רבה בפרשת השבוע שלנו, הדבר הזה. יש שם מפורש כתוב את שמי, כך כתוב במדרש. המדרש לא נכנס לפרטים, רק באופן כללי. אחד המפרשים של המדרש, העץ יוסף כותב שזה שם הוויה.
אבל זה גם משמע בלשון של המדרש. העניין הזה שבעצם כשהקדוש ברוך הוא רצה להראות את גדולת אדם הראשון ביחס למלאכים, איך הוא יראה להם את גדולתו? בזה שהוא ידע לקרוא לחיות שמות. לכאורה זה קצת לא מובן. בזה דווקא בנקודה הזאת מתבטא, מתגלה גדולתו של אדם הראשון, של האדם, בזה שיודעים לקרוא לשמות חיות. לכאורה, מה העניין הגדול של לקרוא שמות לחיות, שזה גדולתו של אדם הראשון? אבל באמת, זה דבר גדול מאוד. כי מה זה העניין של לקרוא שמות? זה לא היה משהו, הוא ראה שור ופתאום התנוצץ לו לקרוא לזה שור. זה לא כך. אלא השמות של החיות זה באותיות ובשם, זה השורש הרוחני העליון שלהם. זאת אומרת, בעצם בקריאת השמות הוא העלה את הבריאה למקום רוחני מאוד גבוה, שהוא חיבר את כל הבריאה עם שורשה העליון. והכוונה שלכל פרט בבריאה יש שורש בעולם האצילות ולמעלה מזה. בספירות, בעולמות, בפרצופים, בייחודים, בכוונות, יש לכל דבר. אדם הראשון הוא היחידי שידע לחבר את התחתון עם העליון. וזה מה שרבנו אומר, להחזיר את הכל השורש. מה זה להחזיר את הכל השורש? לרדת לעולם התחתון הזה. לעבור פה את מה שאנחנו עוברים, ומפה להתחבר ולחבר בעצם את המציאות שלנו, את העולם שלנו, לחבר עם העליון. זה למעשה כל התורה והמצוות וכל העבודה שלנו, זה הולך על השורש הזה, לחבר את התחתון עם העליון. יש, בכללות, יש שתי מדרגות בזה, בחיבור העליון עם התחתון. זה קצת דיברנו לפני שבועיים, אני לא זוכר, שיש מחלוקת בגמרא, מתי נברא העולם. האם העולם, דיברנו על זה פה? רבי אליעזר ורבי יהושע. יש מחלוקת בגמרא, מתי נברא העולם. דיברנו על זה שלמעשה, זה לא מחלוקת כפשוטו בזמן. הרי רגע אחד לפני בריאת העולם לא היה זמן. אז מה המשמעות להגיד שהעולם נברא בניסן או בתשרי? אז דיברנו על זה קצת בעריכות. שהכוונה למעשה, מה שורש הבריאה? האם שורש הבריאה זה ניסן או שורש הבריאה זה תשרי? שמה ההבדל בין ניסן לתשרי? בניסן היה למעשה העלמה הראשונה, דרגת העלמה הראשונה בבריאה. מהי העלמה שהייתה בניסן? העלמה שכלית. זאת אומרת, לא היה יצרה לנסוע לכל מיני פסטיבלים או לנסוע לתאילנד. זה לא היה. העלמה של ניסן, העלמה הייתה לא ברור מה רצונו של הקדוש ברוך הוא. צריך ללמוד, להתפלל, לעיין, לעשות איחודים, ואז ממשיכים את גילוי רצונו של הקדוש ברוך הוא. וזה בעצם הקריאת שמות של החיות, זה העלמה של מדרגה של גן עדן. אדם הראשון לא יודע מה שמות של החיות, אבל יש לו כלים, הקדוש ברוך הוא ברא אותו עם כלים כן לדעת. תעיין, תתפלל על זה, תעבוד על זה, וזה הקריאת שמות. זה למעשה מה שרבי יהושע אומר, זה העלמה שזה הקדוש ברוך הוא קבע בבריאה. למעשה זה, מדוע? כי זה היה כבר מיום רביעי של בריאת העולם, קצת הסברנו והערכנו קצת בזה, זה היה כבר מיום רביעי של בריאת העולם, יום רביעי האדם הראשון עוד לא נברא, אז בטח שהוא לא קבע את העלמה הזאת. אז ממילא זה הייתה העלמה שהקדוש ברוך הוא קבע בבריאה. ביום שישי בבריאת העולם, זה היה בתשרי, נוסף עוד העלמה. איזה עוד העלמה נוספה בחודש תשרי? החטא של אדם הראשון. העלמה הנוספת שהתגלתה בבריאה, זה היה שהעולם ירד בעצם ליצר רע ויצר טוב בתוך הלב שלנו. זה התאוות, זה המידות, כל זה זה בעצם, זה המדרגה השנייה של העלמה. עכשיו יש לנו שתי מדרגות לתקן. מדרגה אחת, קודם כל, תקן את הרע שבתוכנו. כעס, הקפדה, גאווה, תאוות של העולם הזה. והמדרגה היותר עליונה זה לתקן את העלמה השכלית. וזה העניין של לימוד התורה והתפילה, שנזכה לכוון ולדעת מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה. כי גם אדם שמתקן את המידות שלו יכול עדיין לטעות מה רצון השם. זה, אם נשים לב, זה שתי דברים. מצד העלמה השנייה, זה העלמה של היצר רע שבלב, אז אדם רוצה עכשיו ללכת לדמיונות של העולם הזה, לתאוות וכן הלאה. מצד העלמה הראשונה, אין לאדם נטייה או רצון ללכת למקומות של יצרה. הוא לא נמצא שם.
הוא בגן עדן. העלמה הראשונה זה העלמה של בריאת אדם בגן עדן. שם בגן עדן לומדים תורה, והוא צריך להבין את רצונו של הקדוש ברוך הוא מבחינת המדרגה של, של, של גן עדן. המחלוקת של רבי יהושע ורבי אליעזר זה היה מה עיקר הבריאה. האם עיקר הבריאה ורצון הקדוש ברוך הוא זה בעלמה הראשונה, שזה נקרא שהעולם נברא בניסן, ואז זה העלמה שכלית, או מה רבי אליעזר אומר? רבי אליעזר אומר שעיקר העלמה זה היה העלמה השנייה, שהקדוש ברוך הוא רצה את הירידה הזאת, ו... אבל הוא רצה את הירידה הזאת, הרי זה אדם הראשון חטא, למה, למה להשליח את האשמה לקדוש ברוך הוא? זה אדם הראשון חטא, ירד, אז בסדר, אנחנו צריכים לתקן את זה, אבל זה כבר אחריות של אדם הראשון, זה לא אחריות של הקדוש ברוך הוא. זה הוויכוח מבריאת העולם עד שיבוא משיח צדקנו. מה באמת הסוד של חטא אדם הראשון? בבורא עולם רצה את זה, לא רצה את זה, ואם הייתה בחירה, כמה הייתה בחירה? רבנו ארי אומר בלשון הזאת, כמה שנדבר על זה וזה יישאר סוד, הדבר הזה. יש ספר של רבנו ארי שנקרא ליקוטי תורה, זה פירוש על סדר הפרשיות, הוא מתחיל את זה בחומש בראשית, הפירוש הראשון שלו. הוא אומר, ככה אומר רבנו ארי הקדוש, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, מיד נגזר שהוא יאכל ממנו ויחטא. ואם תשאל למה, נורא עלילה על בני אדם. ככה, זה על השושר רבי נוערי. הוא כותב, רבי נוערי כותב את זה. ובאמת, אנחנו לא חוקרים ושואלים יותר מדי, אבל רבי יהושע אומר, עיקר התכלית של בריאת העולם, זה היה בעצם העלמה שכלית. היינו צריכים להישאר בגן עדן, ומשם לעבוד את הקדוש ברוך הוא. רבי אליעזר אומר בתשרי, שעיקר התכלית זה בעצם הירידה של העלמה השנייה, ועכשיו לתקן את זה. זה המחלוקת של רבי אליעזר ורבי יהושע. אני מסכים, אבל רבי אליעזר צודק יותר. מאיפה אתה יודע? כי אנחנו חוזרים לתשובה, הקדוש ברוך הוא רצה לתשובה בעולם. אם אני אתרגם את מילותיך, הקדוש ברוך הוא רצה את חולון, בת ים, תל אביב, תפשין פי ב', ראש חודש תמוז. ממש כך. יש עוד כמה שמסכימים איתך. ידוע, הרי היה מחלוקת גדולה מאוד בין רבי אליעזר ובין רבי יהושע וכל החכמים. במה הם חלקו? בסוגיה שנקראת תנורו של אחנאי. דיברנו על זה קצת. שהיה ספק אם זה מקבל תומה או לא מקבל תומה. רבי אליעזר התעקש שזה טהור, ועל זה נידו אותו. עכשיו, בכי חכמים, רבי יהושע והחכמים לא ידעו שאין גדול בדור כמו רבי אליעזר? ודאי שהם ידעו. ודאי שהם ידעו שהוא הכי גדול. אז למה הם כל כך חלקו עליו? אז בפשט, יש סיבות על פי הפשט, כי יש הלכה יחיד ורבים, הלכה כרבים, וצריך לפסוק כרבים. אז הוא לא היה אמור להתעקש לכאורה. אבל כתוב שלמה באמת רבי אליעזר בפשט, למה הוא התעקש רבי אליעזר? באמת למה הוא התעקש? כי רבי אליעזר הייתה לו קבלה. כל מה, אני לא משנה דיבור אחד שקיבלתי מרבותיי. הוא קיבל מרבותיו שאת הנור של אחנאי טהור, אז הוא פסק טהור. זה הסיבה בעצם שהוא עמד על דעתו רבי אליעזר. אבל כמובן שיש, בכל דבר יש פנימיות בגמרא, מובה, הרב מורגנשטיין כותב שהתלמידי הארי אמרו שהסודות שיש בגמרא יותר גדולים מהסודות שיש בזוהר. במשיח יגלה את סודות הגמרא. ורבנו הארי באמת התחיל לגלות את סודות הגמרא. רק נלקח לפני הזמן. אז מה בפנימיות המחלוקת? על מה הם חלקו? הם חלקו על מה שנקרא תנורו של אחנאי. תנורו של אחנאי זה... אחנאי זה נחש, זה נחש המתפתל, זה שהורג בחנק, מתפתל וחונק והורג. זה למעשה אחנאי. הם קראו לזה תנורו של אחנאי כי צורתו הייתה נראית כמו נחש שמתפתל, כי זה היה חוליה חול, חוליה חרס, חוליה חול, חוליה חרס. אז על זה, מה רבי אליעזר אמר? שתנורו של אחנאי טהור. מה זה בפנימיות הנאור? הכלים של הנחש, הכל טהור. זאת אומרת, הוא יכל כבר בגדולתו לראות את התכלית שאבונות ישראל, כל תכלית אבונות ישראל, רבנו אומר בתורה כף ב', מה התכלית של אבונות ישראל? להמשיך עוד תורה ועוד גילויים של אלוקות. שלעתיד לבוא, רבנו אומר, שיבוא משיח צדקנו ויתגלה
התורה חדשה אמיתית תצא, אז יתגלה לנו בעצם שכל עוונות ישראל זה היה בשביל לגלות עוד תורה. אז הרבן אומר בתורה כף ב', ביום ההוא יבוקש עוון ישראל ואיננו. אז שם הרבן אומר, ומי יבקש את עוון ישראל? אנחנו בעצמנו נבקש. למה? הרבן אומר, נראה מה נעשה מהעוונות, כמה תורה מתגלית מהעוונות, אז נגיד בבית דין של מעלה, תחכו רגע, אנחנו רואים שהם הולכים לסגור לנו את התיק, אנחנו אומרים, רגע, חכו רגע, על זה נאמר ואיננו. זהו, אין עוונות כבר. הכל הגיע כבר שם, זה מסודר שם. הפרקליטות למעלה מאוד מסודרת, לא כמו למטה. פה הם מושחתים, אבל למעלה זה אלמה דקשות. הכל מסודר למעלה. אז רבי אליעזר כבר היה לו את הראייה הזאת. זה רבי אליעזר כבר ראה את הראייה הזאת, וחכמים הם ידעו שרבי אליעזר צודק. הם לא יצא בת קול ואמרו, מה לכם אצל אליעזר בני שהלכה כמותו בכל מקום? מה אתם השכינה אומרת הלכה כמותי. זה היה גילוי שכינה, הבת קול היה גילוי שכינה. מאיפה אנחנו יודעים שזה היה גילוי שכינה? כי הגמרא אומרת, הרי כמה ניסים היו באותו יום. רבי אליעזר עשה שם כמה ניסים, העיף את העץ חרוב, 400 אמה, המים זרמו למטה, אמר להם תעלו למעלה, קירות בית המדרש התחילו להתכופף. וכל זה, חכמים לא התפעלו, מכל הניסים האלה לא התפעלו. כאשר יצא בת קול, הגמרא אומרת בלשון הזאת, קם רבי יהושע על רגליו ועמד, לא בשמיים היא, פה חכמים מתווכחים בהלכה לא להתערב. שואלים הראשונים, למה מצוין ומודגש, קם רבי יהושע על רגליו ואמר את זה? עד עכשיו הוא לא קם על רגליו. אמר לכותלי בית המדרש, אל תתערבו. ישב, אמר להם, אל תתערבו. הקירות התחילו להתכופף, ליפול. רבי אליעזר אמר להם, תוכיחו, שהקירות יוכיחו שההלכה כמותי, התחילו להתכופף. אמר להם רבי יהושע, בבקשה, אל תתערבו. חכמים מתווכחים, זה לא העניין של הקירות. אז הגמרא אומרת, הם נשארו באמצע. לא המשיכו בגלל רבי יהושע, לא חזרו למקומה בגלל רבי אליעזר. אבל לא כתוב, הראשונים מדייקים, לא כתוב שרבי יהושע, שהוא אמר את כל זה, קם על רגליו. עכשיו הוא קם על רגליו. הריטב"א, הרשב"א, שאומרים, למה? למה זה כתוב? יש פה גילוי שכינה. בת קול זה גילוי שכינה, הוא קם לכבוד השכינה. קם לכבוד השכינה, ואמר לה, עם כל הכבוד לשכינה, חכמים מבקרים בהלכה, לא בשמיים, מבקשים לו, לא להתערב. וקיבלו את זה. קיבלו את הטענה של רבי יהושע. עכשיו, רבי יהושע, למה, מה בעומק הפנימיות הייתה המחלוקת? לא ידעו שרבי אליעזר הוא הכי גדול? ודאי שכן ידעו. ודאי שידעו שרבי אליעזר הוא הכי גדול. אז אז אם כך, מה היה הוויכוח ביניהם? כתוב בגמרא ובזוהר, כתוב שלפני שרבי אליעזר נפטר, הסתלק מהעולם, הם באו ושאלו אותו את כל השאלות שהם לא ידעו. כי הוא היה בנידוי, עד אותו יום הוא היה בנידוי, אז הם לא יכלו לשאול אותו. ברגע שהם ידעו, התירו לו את הנידוי, ובאו ושאלו אותו אין ספור שאלות את רבי אליעזר. כי הם ידעו, רק הוא יודע. רק רבי אליעזר יודע. אז אם כך, לא מובן מה היה הוויכוח הזה. אלא, החכמים ידעו שרבי אליעזר צודק. הם ידעו שהוא צודק. אלא, מה הייתה הטענה שלהם? עוד לא הגיע הזמן לגלות לעולם שתנורו של הכנאי, שכל הכלים של הנחש, הם תיאורים. אנחנו עדיין בעולם הבחירה, בעולם העבודה. לעתיד לבוא, שירד יוסר המסך ויתגלה תורה חדשה, מיתית אצא, אז באמת יתגלה שהכלים של הנחש גם תיאורים. הכל היה. הכל היה בעצם לטובה. זה רבי אליעזר שומע שבתשרי נברא העולם, כי הוא כבר ראה את הטוב שנובע בעצם מהירידה הרוחנית של כל נשמות ישראל. איזה טוב יצמח מזה. לכן הוא תיאר את התנור של הכנאי. אז חכמים אמרו לו, רבים, הטענה של החכמים הייתה, עוד לא הגיע הזמן לגלות את זה. רבי אליעזר היה מוכרח לגלות את הדבר הזה. אז למעשה, הסוגיה של תנורו של הכנאי, שם עם מי הוא חלק, רבי אליעזר, עם רבי יהושע וחכמים. ומתי נברא עולם עם מי הוא חלק? עם רבי יהושע. זו אותה מחלוקת למעשה, שרבי אליעזר השיג בעצם את הדעת שתהיה לעתיד לבוא. את הדעת שתהיה לעתיד לבוא. נראה את זה עכשיו מאוד היבט, מאוד היבט. זה מדרש רבה בפרשת השבוע. פרשת חוקת זה פרשה של פרה אדומה. הרי ידוע ששלמה המלך אמר, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. על מה הוא אמר את זה? שאת כל חוכמות העולם הבריאה, ותרב חוכמת שלמה מכל בני קדם, מכל חוכמת מצרים. אז שלמה המלך שידע את כל סודות הבריאה,
את כל סודות הבריאה הוא ידע. על מה הוא אמר, אמרתי כמה ברחוקה ממני? על מצוות פרה אדומה. הוא אומר, עם כל החוכמה שהשגתי, את הסוד, את הפנימיות של מצוות פרה אדומה, לא השגתי. כתוב במדרש, עד כמה היה חכם שלמה. שלמה, שהוא בנה את בית המקדש, הוא היה בקשר עם פרו, ואז הוא אמר לפרו, תשלח לי פועלים שיעזרו לנו בבניין בית המקדש. זה היה קרוב ל-100,000 איש עסקו בבניין בית המקדש. זה לא היה הדבר פשוט, העבודה הזאת. אז פרעו, אחרי הכל הוא מהקליפה, הוא שאל את האסטרולוגים שלו, את החרטומים, החכמים שלו, איזה אנשים הולכים למות השנה הזאת? אמרו לו, נתנו לו רשימה. הם רואים את זה, בחוכמה הזאת יודעים. אז הם נתנו לו רשימה שכל אלה שהולכים למות, את כולם הוא שלח. את כל אלה שהולכים למות באותה שנה, הוא שלח לעזור לפרעו, לשלמה. אז שלמה, בטרב חוכמת שלמה מכל חוכמת מצרים, שלמה, איך שהם הגיעו, מיד הוא ראה את זה. אז מה הוא עשה, שלמה המלך? ספר כמה שלחת היה? 30,000 איש? הכין 30,000 תכריכים, ואמר להם, קחו את זה ולכו לפרעה, ותגידו לו שחבל שבאתם, היה יכול לשלוח לי מראש שחסך תכריכים במצרים, והייתי שולח לו. הוא לא היה צריך לשלוח אתכם את כל הדרך הזאת. אז זה חוכמת שלמה. ידע צפצופי עופות ותנועות בכנפיים של העופות, יש חוכמה גדולה מאוד. אין לנו מושג בזה כמובן, זה נקרא חוכמת הטייר. הטייר זה החוכמה לדעת מה העופות מדברים ומרמזים. מי שיודע את זה יכול לדעת הרבה דברים. העופות מספרים הרבה סיפורים, הרבה עניינים הם מגלים. מה? יכול להיות ש... אולי יש צדיקים, הם לא... כל החיות יש חוכמה גדולה, אז... יש בהם חוכמה. כן, כן. שנייה. ודאי שכן, אבל חז"ל מציינים שיש חוכמה מיוחדת בעניין של העופות, וזה נקרא חוכמת הטייר. החוכמה הזאת היא, זה חוכמת בני קדם. חוכמת בני קדם זה המזרח. הם ידעו, הם היו חכמים מאוד גדולים בחוכמה הזאת. עכשיו, מאיפה הם ידעו את זה? מאברהם אבינו. וישלח אברהם אבינו את בני הפילגשים ארצה קדם ויתן להם מתנות. מתנות, רש"י אומר שמות תומה, נתן להם את חוכמת הטייר. עכשיו, מה זה טייר? מה זה המילה טייר? חז"ל משתמשים במילה הזאת. מה? צריך. הערוך כותב, הערוך אומר ככה, בלשון ישמעאל עוף. טייר זה בלשון ישמעאל עוף. ככה כתוב בספר הערוך. איפה אנחנו משתמשים בזה היום? טיירה. טיירה. כל המשחק של הילדים זה בעצם על ה... זה היסוד של המשחק של הילדים. טיירה זה בערבית. הערוך כותב בלשון ישמעאל. טייר אוף בלשון ישמעאל. אז שלמה ידע את כל זה. מה זה מספיק? אתם לא מכירים שמפים... טיירה. עפיפון. יש כזה נייר עם חבל ומעיפים אותו לילדים, שחקים את זה. מה? לא יודע, בדור שלי זה היה... משחק של ילדים, להעיף משהו. המחלוקת הניסן בתשרי, יש את זה גם במבול, זה גם קשור או שזה לא קשור? כן, הגמרא מקשרת את זה. זה בגמרא במסכת ראש השנה, היא מקשרת את זה למבול, כן. זה אותה מחלוקת למעשה. כן, כן, זה אותה מחלוקת. ומה שאתה מדבר עכשיו זה מהנאור בלילה? זה קצת הרחבה של הנאור בלילה. תכף נגיע לנאור בלילה. האמת שכן. האמת שכן, רק רבנו אמר את התורה הזאת בקיצור גדול. אבל לכל פנים, אז רבי אליעזר למעשה השיג במקום שאף אחד לא השיג. עכשיו נגיד את זה לרגע אחד, בסוד השם, שם הוויה. ההשגה העליונה, זאת אומרת, הרי השם הוויה זה י' כ' ו' כ', וידוע שיוד וקי זה כנגד חוכמה ובינה, זה כנגד החוכמה העליונה. אביו, שזה נקרא התפארת, הכוונה להמשיך את זה למטה. ההמשכה למטה. הכתוב במדרש רבה פרשת חוקת. בשעה שמשה רבנו עלה למרום, רגע, רק עוד הקדמה, רק לסגור, לסכם את העניין של הפרה. אז הפרה בעצם זה סוד, רבנו כותב את זה בלקוטי מוהר"ן, כתוב בכל הספרים הקדושים. למה שלמה המלך עם כל חוכמתו לא השיג בפרה אדומה?
כי זה סוד כל התשובה והמתקת הדינים, הכל נרמד בסוד הפרה האדומה. לכן אפילו שלמה לא השיג את שורשה של, של הפרה האדומה. כתוב שמשיח יהיה יותר חכם משלמה המלך, ובנבואה הוא יהיה קצת פחות ממשה רבנו. כן, כן, כן. עכשיו, אז כתוב במדרש רבה, בשעה שעלה משה למרום, שמע את קולו של הקדוש ברוך הוא. מה הוא שמע? הקדוש ברוך הוא למד משניות. לכן, מכאן רואים את החשיבות ללמוד משניות. בורא עולם, הדבר הראשון שמשה רבנו פגש בשמיים, שהוא פגש את הקדוש ברוך הוא, מלאכים הוא פגש קודם, אבל את הקדוש ברוך הוא פעם ראשונה, הוא שמע אותו לומד, הוא שמע אותו לומד משניות. איזה משנה הוא למד? משנה א', פרק א', במסכת פרה. מה הוא למד? אליעזר בני אומר, לא, סליחה, רבי אליעזר אומר, פרה בת שתיים. מה הכוונה? במשנה יש מחלוקת, מה הגיל הכי מבוגר שפרה אדומה יכולה להיות? מעל שנה היא חייבת להיות, כי עד שנה זה נקרא עגלה ולא פרה. היא חייבת להיות מעל גיל שנה. שאלה עד מתי? אז רבי אליעזר אומר עד שתיים, פרה בת שתיים. אחרי שנתיים היא פסולה להיות פרה אדומה. וחכמים אומרים אפילו שלוש, אפילו ארבע, ורבי מאיר אומר אפילו חמש. זה המשנה, כך כתוב במשנה. אז משה רבנו שאלה למרום, שמע, רבי אליעזר אומר פרה בת שתיים. אמר לו משה רבנו, הלא עליונים ותחתונים לא יחלקו, שלך עליונים ותחתונים, ואתה אומר הלכה בשם חכם, של בן אדם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עתיד צדיק זה לעמוד בעולמי ולומר פרה בת שתיים. אמר לו משה רבנו, יהיה רצון שיהיה זה מיוצא חלצי. זה, על זה כתוב, שהרי למשה היו שתי בנים, גרשון ואליעזר, ושם האחד אליעזר. אבל בשביל השני, ושם האחד אליעזר. והאחד, מי זה האחד? האחד הידוע, רבי אליעזר הגדול. זה מדרש רבה, ותנחומה. רבי אליעזר הגדול היה מיוצאי חלציו של משה רבנו. למה? כי הוא ביקש את זה. עכשיו, המפרשים מקשים הרבה קושיות פה על המדרש הזה. דבר ראשון אומרים, משה, אתה רוצה שחכמי הדור ייצאו ממך כמו מי ההלכה, כמו רבי אליעזר, כמו חכמים ורבי מאיר. ההלכה כמו חכמים ורבי מאיר, לא כמו רבי אליעזר. אז למה זה? אז למה לא ביקשת שיהיה כמו הפוסקים של הדור? זה דבר אחד. דבר שני, למה הקדוש ברוך הוא מתפאר, והדבר הראשון, מן הסתם יש איזו חשיבות גדולה מאוד, שמשה רבנו, הדבר הראשון שהוא שומע, הדבר תורה הראשון שהוא שומע מפי הקדוש ברוך הוא, רבי אליעזר אומר פרה בת שתיים. מן הסתם זה, יש בזה איזה סוד עמוק מאוד בנקודה הזאת. דווקא את הנקודה הזאת הוא היה צריך לשמוע משה רבנו. אז גם כן, למה הוא שמע דווקא את זה? דבר שני, למה משה רבנו לא ביקש שמיוצאי חלציו יהיו אלה שנקבע הלכה כמותם? למה דווקא מי שלא הלכה כמותו? שאלה שלישית, הרי הקדוש ברוך הוא אמר לו, עתיד צדיק זה לעמוד בעולמי ולומר פרה בת שתיים. מה ההתפארות של הקדוש ברוך הוא להגיד, עתיד צדיק זה לעמוד בעולמי ולהגיד פרה בת שתיים? זה מזכיר קצת, זה קשור קצת, מה לכם אצל אליעזר בני שהלכה כמותו בכל מקום? אבל זה עדיין לא מובן, הרי הלכה לא כמותו. אז למעשה, זה בוודאי שזה עומק בתוך עומק, מה שמובא, מה שכתוב, אבל יש הלכה לפי הפשט ויש הלכה על פי הסוד. ולא חייב שתמיד זה יהיה באותה בחינה. עתיד צדיק זה ולומר פרה בת שתיים בעולמי, בעולם יוד, בעולם, יוד זה יוד של שם הוויה, בעולם העליון, רק רבי אליעזר ישיג את דעתי בצורה מדויקת ביותר. אבל רבי אליעזר יהיה כל כך גבוה, כל כך גבוה, זה אבני יששכר כותב, הוא יהיה כל כך גבוה שלא יהיה לו שום קשר עם חכמי הדור. לא, אף אחד בכלל לא יוכל, לא שלא יוכל להבין אותו, לא יוכל להתחבר איתו. ברוב הזה. אומר אבני יששכר, על זה ראה את זה, משה רבנו ראה את זה, אמר, יהי רצון שיהיה זה מיוצאי חלצי. למה? כי משה רבנו, הבחינה ממשיכה את התורה מלמעלה למטה. ואם רבי אליעזר יהיה לו שורש במשה, כי הוא מיוצא חלציו, יהיה לו איזו שייכות עם העולם. לכן משה רבנו ביקש שרבי אליעזר יהיה מיוצא חלציו, שיהיה לו איזו שייכות עם העולם. אז אומר רבני יששכר, מה זה פרה בת שתיים, פרה בת שלוש? פרה
זה סוד כל התשובה, תיקון העולם והמתקת הדינים. זה הכל בפרה אדומה. בדרך אגב, עד איפה זה פועל? עד איפה פועל ההמתקה של פרה אדומה? הרי ידוע שיש אבי אבות התאומה, זה תאומת מת. נכון? התאומה החמורה ביותר זה תאומת מת. איך אפשר להתאר מתאומת מת? רק על ידי פרה אדומה. רק על ידי אפר פרה אדומה. ברגע שאין אפר פרה אדומה, אין שום אפשרות להתאר מתאומת מת. מכאן אנחנו רואים ש... ותאומת מת מאיפה היא נמשכת? ממתי יש בעולם תאומת מת? בעצם, מה השורש של התאומת מת? כי ביום אוכלך ממנו, מות תמות. מחטא אדם הראשון נמשך תאומת מת. פרה אדומה שמתארת מתאומת מת, היא בעצם מתקנת עד חטא אדם הראשון. אבל יש פנימיות בתוך פנימיות בהשגה של זה. על זה שלמה המלך אמר, אמרתי כמה והיא רחוקה ממני. ומה רבי אליעזר אומר? אז אבני יששכר אומר, מה זה פרה בת שתיים? וחכמים אומרים פרה בת שלוש, אפילו בת ארבע, אפילו בת חמש. מה הכוונה? רבי אליעזר השיג את סוד הפרה בשתי האותיות הראשונות של שם הוויה, ביות כזה. זאת אומרת, זה במוחין העליונים ביותר, רבי אליעזר השיג את ההשגה של התשובה במקום העליון ביותר. אף אחד מחכמי ישראל לא השיג את זה במקום כל כך גבוה. פרה בת שלוש זה כבר הירידה שנרמזת בשם הוויה לבב למדרגות התחתונות. לכן לא יכלו לקבוע הלכה כמותו. לא השיגו בעצם את ההשגה הזו של פרה בת שתיים. עכשיו, בוא נתבונן קצת, עוד קצת לעומק העניין הזה של המחלוקת, או בעצם זה יסודות בהנהגה. אמרנו שבעצם העניין של פרה אדומה זה ההמתקה של כל הדינים. בתוך המצווה של פרה אדומה נכלל כל ההמתקה של כל הדינים. ויש מושג שמובא הרבה הרבה מאוד בספרים הקדושים, שכל הדינים מצוינים בלשון של פר דינים. יש סיבה, למה זה דווקא, מה זה, זה 280, פר זה 280. יש סיבה בקבלה ובחסידות למה זה הפר דינים, למה זה דווקא פר דינים, למה זה לא שין דינים. מאיפה זה צומח? היסוד של זה, זה אותיות מנצפח. זה קבלה. בקבלה זה מובא, באותיות מנצפח נמשכים כל הדינים של העולם, והגימטריה של כל המנצפח זה 280. זה המקור בקבלה לפר דינים, למושג פר דינים. אבל מה זה אומר הלכה למעשה, ההנהגה של פר דינים? ההנהגה של פר דינים בעצם משמעותה כל הדינים שיש בעולם. ודינים יש להם שורש אחד, הסתרה והעלמה. זאת כל הבריאה של העולם, בריאת העלמה, זה העניין של הפר דינים. וגם אמרנו פעם שהגימטריה של פר, 280 זה גם יער. וזה מה שכתוב רבנו אומר בסיפור שבעת הקפצנים, הלכו לאיבוד ביער. הלכו לאיבוד, זה נשמות ישראל בפר דינים. זה מה שרבנו אומר שם. אז כל ההמתקה בעצם, זה תמיד אנחנו מבדיקים את הפר דינים. וגם בסידור הארי והרש"ש, יש כוונות רבות על סדר ההמתקת הפר דינים. במובן, מה זה פרה אדומה? כששורפים את הפרה, הרי מה, איך הסדר של תיקון הפרה? דבר ראשון, פרה אדומה, כל מעשיה בחוץ. זאת אומרת, היא קורבן, אבל היא קורבן מאוד מאוד מיוחד במינו. שמה? שאין שום פעולה, זאת אומרת, שום מעשה לא נעשה בפרה אדומה בתוך בית המקדש. הכל זה, חז"ל אומרים את הלשון הזאת, כל מעשיה בחוץ, מחוץ לבית המקדש. עכשיו, אם לוקחים קורבן ושוחטים אותו בחוץ, מה הדין? שחוטי חוץ. מה? שחוטי חוץ, זה קראת. זה לא רק אסור, זה איסור חמור. זה איסור קראת לשחוט קורבן מחוץ לבית. ופרה אדומה, כל מעשיה זה דייקה בחוץ. דווקא בחוץ. היו שוחטים אותה. כל מעשיה רשום. זה הלשון, כל מעשיה בחוץ. כן. היו שוחטים את הפרה, ולאחר מכן היו שורפים אותה. עד שהם מקבלים את האפר פרה. עכשיו בוא נשים לב, אז התוצר הראשון של הפרה זה אפר פרה. עכשיו אנחנו גם יודעים בלשון שלנו, כששורפים דבר, התוצר של השריפה, איך הוא נקרא? אפר. זה דבר ידוע, זה דבר פשוט, דבר שנשרף נקרא אפר. בסוף פרשת פרה אדומה כתוב, הפסוק אומר, ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. רואה זה פלא.
הכוונה ודאי שלקחו מאפר שריפת הרטאת, מהאפר. ודאי שהכוונה שלקחו מהאפר. אין שם אפר, יש שם רק אפר בכל הפרשה הזאת. למה התורה קוראת בעצם, עכשיו בסוף פרשת פרה, למה היא קוראת לזה בעצם אפר? למעשה הגמרא בחולין היא שואלת את השאלה הזאת, והיא מתרצת תירוץ על פי הפשט, דורשים הלכה על פי הפשט. בעניין של הלכה בכיסוי אדם, מצוות כיסוי אדם. אבל הקושיה עדיין קשה. למה קוראים הרי אפר ואפר? זה שני דברים אחרים לגמרי. אפר זה חול, ואפר זה תוצר של שריפה. בכלל לא שייך. אז בואו נשים לב, פרשת פרה אדומה, זה הפרשה של השבוע דרך אגב. אז הפרה אדומה, בואו נשים לב. בהתחלה מה יש לנו בעצם? לפני שאנחנו מתחילים את כל מעשיה, מה יש לנו? פרה. לאחר מכאן מה יש לנו? ובסוף מה אנחנו קוראים לזה? אפר. שימו לב שבשלושה מושגים זה מה המשותף להם? פר, פר, פר. הפר מופיע בכל השלושה. נעשה, כל סדר תיקון העולם נרמז בשלוש בחינות האלה. הקומר כותב בספר היכל הברכה, שכל העניין של שריפת פרה, כל מעשיה בחוץ, זה שאותנו זורקים החוצה, וגם בנקודת הלכות כתוב, אותנו זורקים החוצה, מה עושים איתנו בחוץ? בהתחלה שוחטים. ואחרי שאדם עובר את השחיטות, הוא אומר, טוב, אפשר יש איזה יומיים, שלושה של רגיעה, אז העולם חזר לתיקולו, כן, העולם חזר לתיקולו, עכשיו תעבור שריפה. אחרי שעברת שחיטה, עכשיו תעבור שריפה. זה כל מעשיה בחוץ. זה הנשמות שזורקים אותם מחוץ לבית המקדש. זה ליקוטי הלכות מפורש, אבל אתה אומר. ואין תיקון יותר גדול מזה. אז הפער למעשה שמופיע בשלושת הלשונות האלה, זה מרמז בעצם על מציאות הנהגת העולם. לפני שהתחלנו את ההמתקת דינים, אז מה ההנהגה הייתה? אז זה כתוב הזו. פער זה הדינים לפני ההי. מה זה ההי של פרה? ההי האחרונה של שם הוויה זה השכינה, הנהגת העולם. כל השכינה מלאה בפר דינים. אז זה שולט עליה, זאת אומרת זה שולט על הנהגת העולם, הפר דינים. כשתפסו את האדם, איפה תפסו אותו? פה בצברון. תפסו, הרימו אותו, זרקו אותו החוצה, התחילו לשחוט אותו, לשרוף אותו, להעביר אותו. אז אומר הקומרנה, והעיקר העיקרים רק לקבל באהבה את ההנהגה של השם. לא משנה מה יהיה, רק תקבל באהבה את ההנהגה של השם. אז מה יצא ממך אם תקבל את ההנהגה? אפר. אפר. אז אומר הקומרנה כותב, בהיכל הברכה, אפר זה א', זה אמונה, אלוקות, ויש גם עוד רמז שזה ארי חנפין, זה כתר דעולם הצילות, מאיר לתוך הפר דינים. זאת אומרת, יש פה המתקת דינים מאוד מאוד גדולה בבחינה הזאת. וגם ההפך מפרש, שנאמר על זה פרא אדם, שהפר מתחיל לפני נכון. זה נכון. ואז חטאים ישובו לאפר. רגע, שנייה. שנייה. אז האפר זה האלוקות, האמונה, או קצת יותר בקבלה, ארי חנפין, שזה אור רוחני מאוד גבוה, מאיר לתוך הפר דינים והמתיק את זה. לכאורה, יש פה כבר את כל התיקון, אבל יש רמז בסוף הפרשה שיש עוד מדרגה של תיקון. ומה זה המדרגה הנוספת? ולקחו לטמא מהפר שריפת החטא. כשהעין קודמת לפר, זה עוד יותר גבוה. זה נקרא סוד עתיק, מאיר לתוך הפר דינים. ומשם למעשה יש תמיד את שתי המדרגות האלה. יש מדרגה של אפר ויש מדרגה של אפר. גם זה קשור למשהו שהזכרנו הרבה פעם בעבר, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. משיח בן יוסף זה אפר פרה, זה המדרגה שלו. גימטריה של משיח יוסף זה יוצא בדיוק אפר פרה. אפר פרה זה בדיוק גימטריה 566 משיח בן יוסף, זה הקומרנה כותב. אפר ונפשי כאפר לכל תהיה, זה הבחינה של דוד המלך, הבחינה של משיח בן דוד. שרבי אליעזר אמר פרה בת שתיים, מה הוא אמר פרה בת שתיים? הוא השיג את שתי המדרגות, גם של האפר וגם של האפר. עכשיו קצת נוריד את זה יותר קצת להבנה בעניין העבודה שלנו, מציאות העם, במציאות שלנו, מה ההבדל בין אפר לאפר. ודאי שזה שתי מדרגות גבוהות בקדושה, גם האפר וגם האפר. אבל האפר זה כנגד אריך, והאפר, העין של אפר זה עתיק. זה המדרגה יותר גבוהה. ורבנו ארי אומר, עתיק זה ניצוץ בורא, ואריך זה ניצוץ נברא. זה מושגים שכמובן צריך להבין מה הכוונה. אבל שם טוב אומר,
שבסדר העבודה, בסדר העבודה יש שתי מדרגות כלליות. ובלשון הבעל שם טוב זה להתקפיה ולהתאפחה. מה הכוונה? מה זה להתקפיה ולהתאפחה? מה הכוונה? אנחנו מקווים שנזכה להיות בהתקפיה, אבל המדרגה היותר גבוהה זה להתאפחה. להתקפיה זה שלאדם יש יצרה, יש לו יצרה בתוכו, הוא עדיין רוצה את העולם הזה, את האהבות של העולם הזה, אבל הוא במדרגה שהוא כופה אותם. זאת אומרת, הוא מנהיג את זה, והוא לא נותן בעצם למידות הלא טובות או לתאוות להנהיג אותו ולשלוט עליו. זה נקרא המדרגה של להתקפיה. להתאפחה, מה זה להתאפחה? שהרע מתהפך להיות טוב. ואז כבר אין פה עבודה, בהתאפחה כבר אין להתקפיה, כי כבר אין מה לקפות. זה המדרגה שכלל ישראל יזכו לעתיד לבוא, אבל כרגע יש צדיקים שזכו להגיע לבחינה של להתאפחה. שכבר אין להם מציאות של, אין להם מציאות של רע בתוכם. זה צדיקים יחידים בדורות שזכו לבחינת התהפכה, וכלל ישראל נזכה את זה לעתיד לבוא. כשאדם זוכה להתהפכה, זאת אומרת שכל מה שהיה רע בתוכו חוזר להיות טוב. ולכאורה זה לא הטוב שהיה לפני הירידה לרע. כי אם זה אותו טוב שהיה לפני ירידה לרע, מה הרווחנו בכל הירידה לרע? עשינו טיול, ירדנו לעולם הזה, עשינו טיול בתאילנד וחזרנו לעולם האצילות. מה הרווחנו מכל זה? אז כתוב הרבה בספרים הקדושים, שוודאי, שכשזה בבחינת התהפכה, מתברר אז, מתגלה, שכל הרע הוא טוב. זה התנורו של הכנאי. זה הבחינה של התנורו של הכנאי שהוא טהור. שבעצם, ומה שרבנו אומר בתורה כף ב', ביום ההוא יבוקר שבון ישראל ואיננו, שיתגלה שבעצם מאבונות ישראל ומכל האיסורים של כל ה-6,000 שנה, שכל הנשמות, כמה ייחודים ותורה וגילוי אלוקות יש כתוצאה מכל הירידה הזאת. היום אנחנו, בהתהפכה זה מתגלה הדבר הזה. אז כשזה מתהפך, הרע מתהפך להיות טוב, אדם לא חוזר למדרגה שהוא היה קודם לכן בעולם התיקון. הוא חוזר למדרגה הרבה הרבה יותר גבוהה בגלל הירידה והעלייה בחזרה, ואז מתגלה בחינות חדשות. זה למעשה, זה מה שהרבי אליעזר השיג, לכן הוא אמר שבתשרי נברא העולם, עיקר העלמה זה העלמה שכן יהיה חטא, נרד ומשם נחזור. כי העילוי של העולמות יהיה הרבה יותר גדול בגלל הירידה הזאת. אבל שאר החכמים לא מעיינים במקום כל כך עמוק בנקודה הזאת, לא בגלל שהם לא יכולים לעיין. הם אומרים, אסור לנו לעיין. עוד לא הגיע הזמן לראות שבעצם כל מציאות הרע הוא כלים, הוא רק כלים להשיג טוב יותר גבוה. עוד לא מוקדם לדבר בכאלה בחינות גבוהות. אז רבי אליעזר השיג את זה. זה מה שרבנו אומר פה, עכשיו שאלת מה זה קשור לתורה נון ב', אז רבנו אומר, לא, כי יש לי היה כדי שישראל, עיקר הכוונה שברא כל העולם, הכוונה את כל העלמה, בשביל ישראל, היינו שיעשו רצונו ושיחזרו. שיחזרו וידבקו בשורשן, אין לך נמי, התכלית הייתה שירדו ויחזרו וידבקו בשורשם העליון. ובשביל זה נברא הכל. בהמשך, בהמשך רבנו אומר כך, ומה זה נקרא לחזור לשורשם? מה הכוונה לחזור לשורשם? אז רבנו אומר, להיכלל בשורשו, לחזור ולהיכלל בשורשו ובאחדות השם יתברך, הוא על ידי ביטול, שיבטל עצמו לגמרי עד שיהיה נכלל באחדותו יתברך, ואי אפשר לבוא לידי ביטול כאם על ידי התבודדות. כי על ידי שמתבודד ומפרס שיחתו בינו לבין קונו, על ידי זה זוכה לבטל כל התאוות ומידות הרעות, וממילא חוזר ונכלל בשורשו. יש פה דיוק שהרב שנפלד מירושלים אומר פה דיוק נפלא מאוד על הלשון הזאת של רבנו. רבנו אומר שמה התכלית של הכל? לחזור להידבק בקדוש ברוך הוא. ואיך נדבקים, איך זוכים לדבקות הזאת? על ידי ביטול. וביטול, מה בעצם המושג הזה ביטול? צריך לפרש אותו. כי מה הכוונה ביטול בעצם?
מה שאנחנו אומרים ביטול, למה אנחנו מתכוונים? זה לבטל את המציאות שלנו? אז מה התכלית של הכל? כל התכלית שאנחנו כן נהיה קיימים, לא שלא נהיה קיימים. מה זה הביטול הזה? מה? או לבטל את הפירוד. זה נכון, זה נכון מה שאתה אומר, אבל בוא ניכנס עוד למה שרבנו. מה גורם את הפירוד בעצם? התאוות, רבנו אומר, התאוות והמידות הרעות. זאת אומרת, לבטל, הכוונה לבטל את הרע שבתוכנו, שזה ההתקשרות הלא אמיתית והלא נכונה עם מציאות העולם. זה הכוונה, הביטול. זה צריך לדעת, כל מקום שכתוב בספרי החסידות, הקבלה, עניין הביטול, עכשיו נזכור שאדם הראשון, שהוא שאל אותו, איך קוראים לך? מה הוא אמר לו? אדם. למה אדם? כי נבראתי מן האדמה. האדמה זה החלק התחתון, שור הנשמה שלו זה מהעליונים ביותר, מהעליונים ביותר ומהנימוכים ביותר, לבטל את אחיזת הרע שיש בתחתונים, ואז לחזור בעצם למקום העליון. אז רבנו אומר, נשים לב פה, זה דיוק שהרב שפלד אומר, זה דיוק נפלא מאוד. הוא אומר, רבנו אומר, מה התכלית של הכל? לחזור להידבק בקדוש ברוך הוא. ואיך זוכים להידבק בקדוש ברוך הוא? על ידי ביטול, כמו שאמרנו, זה ביטול הרע. ואיך זוכים לביטול הרע? על ידי תפילה והתבודדות. אז הרב שפלד מדייק פה, הדיוק הנפלא אומר, שאנחנו רואים שגם התכלית זה לא ההתבודדות. ההתבודדות זה הדרך להגיע לתכלית. התכלית זה לבטל את הרע בתוכנו. אבל הכלי והדרך להגיע לזה, זה התפילה וההתבודדות. נדע מזה, זה הרבה פעמים, ודאי שזה חשוב שיש לאדם סדרים ומוסר את הנפש, אבל צריך להבין שזה לא התכלית לשמור על הסדרים. התכלית זה לתקן בעצם את המידות הלא טובות. ולפעמים אדם מתעקש על עניין של סדרים, ובעצם הוא מפסיד את הנקודה היותר פנימית, שזה ביטול התאוות והמידות הרעות שבתוכנו. מה זאת אומרת סדרים? בנם, ברוך השם, זה מעלה, זה דבר גדול. שאדם, שיש סדר ביום. שיש סדר ביום, סדר. כן. סדר של תפילה, לימוד, התבודדות, אם אדם צריך לעבוד, עבודה, לא משנה. אבל הסדרים זה חשוב, ובפרט הכוונה, הוא כותב, זה בפרט על העניין של ההתבודדות. כי רבנו אומר פה זה, רבנו פה הולך במהלך, התבודדות בלילה, במקום שאין בני אדם, וכן הלאה. רבנו בונה פה סדר של התבודדות. אז השפט אומר, תזכור שבעצם התכלית זה לא ההתבודדות. התכלית זה ביטול הרע שבתוכנו. ההתבודדות זה הכלי להגיע בעצם אל זה. עכשיו, בעצם מה הקשר בין ההתבודדות לביטול הרע? למה ההתבודדות, דווקא ההתבודדות, מבטל את הרע בתוכנו? הסיבה, זה כתוב בלקוטי הלכות, גם הוא מביא את זה ועוד מביאים את זה. שאדם מזהה את היצע הרע שיש בתוכו, זה ליהודי, בשלב מסוים זה מעורר כאב. זה, נכון, זה עניין של זמן, זה עניין של גילוי, שעד שאדם, קודם כל, יש הרבה יצע הרע בתוכנו שאנחנו לא מכירים אותו. זה צריך לדעת. זה מבחינת היצע הרע החבוי שבתוכנו. עם הזמן מגלים לאדם, כל פעם מגלים לו עוד בחינה של יצע הרע שיש בתוכו, ולא ליפול בדעת, צריך לא ליפול מזה שאנחנו מגלים שיש יצע הרע. כי זה... זה דרך העולם, שכל פעם מתגלה לאדם עוד בחינות יותר ויותר עמוקות ופנימיות של היצע הרע שלו. והנקודה שצריך להגיע אליה, שיכאב לנו שיש לנו את היצע הרע הזה. זה גם לא פשוט. כי למה, רגע, אם אני מאוד מאוד אוהב עוגה, יש בתל אביב, הגיע לי, זה היה לפני חודש וחצי, הגיע עוגה שאומרים על הטעם שלה, וגם איך היא נראית, אין לא ראתה זולתך אלוקים. עכשיו, השאלה של כשרות, זה מדאורייתא ודאי שאין שם בעיה, יש שם איזה בעיה של כשרות מדרבנן וזה בספק. עכשיו רגע, אין לנו כלל של ספקא דרבנן לכולה? עוגה שהעין לא ראתה זולתך אלוקים סלע, זה בעצם הפלפול הזה. אז יש מצב שאדם לא כואב לו שיש לו יצר הרע. זה שהוא קם בבוקר ורואה זה, עוגות אוסטריות ושוויצריות מרחפות מול העיניים שלו, לא כואב לו. הנקודה, הוא לא מרגיש כאב לזה. מה? כואב לו שהוא לא אוכל, זה כן, זה נכון, זה צודק. כואב לו שהוא לא אוכל את זה. אז
יש פה שתי בחינות בנקודה הזאת, שזה בעצם כל ההתבודדות שרבנו אומר. קודם כל שאדם ילמד להכיר את היצרה שיש לו, אבל זה שלבי, זה לא בפעם אחת, זה לוקח זמן עד שאדם לומד. ודבר נוסף, שיכאב לאדם שיש לו את היצרה הזה. עכשיו, למה שיכאב לאדם? הוא רוצה לאכול עוגה שוויצרית, היא טעימה, מה יכול לעורר כאב בעצם בתוך האדם? וספק הדי רבנן, יש שם איזה חומר שיש עליו ספק, בגלל ספק הדי רבנן זה כל כך הרבה קשיים, היית צריך להתמודד בחיים. אי אפשר להקל קצת את הסדר היומיומי, אנחנו בעקבות את המשיחה, אנחנו סובלים הרבה צרות. מה, אפשר קצת להקל בספק הדי רבנן? גם זה יכול להיות שזה לכתחילה, כי זה ספק הדי רבנן לכולה. למה יחב לאדם בעצם שהוא בכלל רוצה לאכול את ההוגה הזאת? העניין הזה גם כן עניין של זמן. שאדם רואה מה הוא יכול להפסיד בקרבת השם. עד שלא מראים לאדם מה הוא יכול להפסיד בקרבת השם, אין לאדם כאב מהיצרה שלו. זה רק שאדם, ונותנים לאדם להרגיש אור של השם, קרבת השם, נותנים לו להרגיש את זה, ואז הוא מתחיל להרגיש, כשאדם מרגיש קרבת השם, זה, הרמח"ל כותב, זה ניצוצות מגן עדן. יש אוויר בגן עדן, לפעמים אוויר בגן עדן מתגנב, איזה מולקולת אוויר, וזה, פתאום האדם מרגיש מה זה גן עדן. אנחנו לא יודעים מה זה גן עדן, שכחנו. פתאום האדם מרגיש את זה. ואז, אחרי שאדם מרגיש את האוויר של גן עדן, כמה טוב להיות קרוב לשם, להיות עם השם, מה הקדוש ברוך הוא עושה? פתאום, בתוך המהלך הזה, שהוא מרגיש כמה טוב, הוא מוריד לו את ההוגה השוויצרית הזאת לתוך המחשבה. פתאום מתחיל לרחף עליו. מה יקרה עכשיו במצב הזה? איזה כאב לאדם, כי הוא מרגיש שהוא הולך להפסיד את הגן עדן. אם אומרים לאדם בשכלו, תדע לך, יש גן עדן, ואם תאכל את ההוגה, אתה יכול להפסיד את הגן עדן, זה לא פועל. למה? כי אדם חייב להרגיש ניצוץ של גן עדן, ולראות שאם הוא לא יבטל את המחשבה להוגה, הוא לא יבטל את זה, הוא פשוט הולך להפסיד את הניצוץ של גן עדן. וזה למעשה דרך התשובה. זאת אומרת, דרך התשובה זה קודם כל מראים לנו וחושפים לפנינו. עוד רע ועוד רע, זה תהליכים של כל השנים, כל החיים. זה כל פעם מגלים לאדם יותר בפנימיות, יותר בדקות את היצרה שיש לו. ואחר מכן נותנים לו גם להרגיש לא טוב עם היצר הרע הזה. ואיך מרגישים לא טוב? שאדם מתחיל להרגיש מה הוא יכול להפסיד. אין כאב לנשמה יהודית יותר מהנקודה הזאת. זה בעצם הכאב הכי גדול, הפחד והאיסורים והצער הכי גדול שיש לאדם יהודי זה שהוא יודע שהוא יכול ללכת להפסיד את הגן עדן. אנחנו לא יהודי חכם, אנחנו כולנו חכמים, כולנו נבונים, יודעים, בעמקי הלב שלנו, אנחנו יודעים כמה טוב להיות שם בגן עדן הזה, רק זה השכחה. אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו ניצוצות מהמקום הזה. אז הרבנו אומר, בסדר, עכשיו הלכה למעשה אנחנו בתוך המלחמה הזאת. הרי אנחנו בתוך המלחמה הזאת. הרי כמה פעמים אדם קם בבוקר או שטרות של כל מיני מטבעות בעולם יורדים לו מול המחשבה, עוגות שוויצריות יורדות לו, פתאום הוא נזכר באיזה פסטיבל באיזשהו מקום בעולם. כל זה, יורד. מה עושים כנגד זה? עכשיו, יש לנו מציאות של היצר הרע. יש לנו צער, וזה מקום טוב. זאת אומרת, ידיעת היצר הרע והצער זה מקום טוב. זה סימן שאדם הוא בדרך התשובה. אם הוא לא יודע, הוא לא בצער, אז הוא לא בדרכי התשובה. עכשיו, מה עושים כנגד זה? הרי אנחנו הרבה פעמים מזהים באמת שזה יותר חזק מאיתנו. אדם שיזכה לשמור את העיניים בשלמות ברחוב, יזכה להיות בחינת הבית לעיוור. בית לעיוור זה לנשום כל יום את האוויר של גן עדן. זה ודאי שזה ככה. זה מובטח לאדם. ואנחנו מאמינים בזה. כמה אנחנו צריכים לשמור את העיניים? זה הלוואי שנזכה קצת זה, להתחזק בדבר הזה, או במחשבות, וכן הלאה. אז מה עושים כנגד המציאות הזאת של היצר הרע, שהוא יותר חזק מאיתנו? זה מה שרבנו אומר, אי אפשר לבטל את הרע, אלא על ידי התבודדות ויפרש שיחתו לפני השם. אז הרב שיינפלד מדייק דיוק נפלא מאוד, הוא אומר, הדיבור עם השם, ששם אדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה, תעזור לי, אתה האמת, אתה הטוב האמיתי, אבל הכוחות שיש בתוכי יותר חזקים ממני,
אז תעזור לי להשתחרר מזה, תעזור לי לצאת. אז הוא אומר, כל דיבור משחרר את האדם. עוד כבל משחרר את האדם. עוד איזושהי בחינה זה משחרר את האדם, הדיבור. אז הדרך היא ודאי, תפילה והתבודדות וכל המרבה בזה, לפי הכוחות והמדרגה והכלים, הרי זה משובח. ודאי שזה כל המרבה, וצריך לדעת כל דיבור עם השם פועל פה. אם זה בהתבודדות, אם זה בתהילים, אם זה בתפילה, אם זה בתיקון הכללי. להרבות בדיבורים, כל דיבור מבטל קצת את הרע, ועד שהרבן אומר, עד שבסוף אדם יראה שהוא משתחרר מהרע. אפילו קצת דיבורים זה חשוב. ודאי. אדם לא יכול לדבר, אפילו מהקצת הזה יצמח לו מזה משהו. ודאי, ודאי. אין ספק. אבל נשים לב, מה שרבנו, הדיוק הזה. התכלית של הכל זה בעצם ביטול הרע שבתוכנו. ההתבודדות והתפילה זה הדרך והכלי להגיע בעצם לביטול הרע שבתוכנו. וכשמתבטל הרע בתוכנו, מה מתגלה בעצם בתוכנו? האור האלוקי. ואז הגן עדן נמצא בתוכנו, הוא בתוך הלב שלנו, יש עליו מסכים, אז אנחנו לא מרגישים את זה. כל יהודי יש לו את הגן עדן בתוך הלב, והמידות הרעות והתאוות הם המסכים שאנחנו לא מרגישים את הגן עדן. לכן התכלית של הכל זה בעצם להגיע אל המידות. למדתי את זה עם מישהו, אז הוא אמר לי, עכשיו אני מבין מהדיוק הזה, אמר לי, קיבלתי השגה. הוא אומר, לפני כמה ימים הייתי בבית, אשתי גם רצתה לדבר איתי, וזה היה הזמן של שיש לי חברותה בליקוטי מורן ובשעה התבודדות. מה? אם האישה מגיד אותה, תשבוע עשה לו, אני יכול להגיד את זה כביטול הרע, אז אפשר שאתם ביטול הרע בזה. תשמע מה, עשה שהיה לפני, זה היה לפני שבוע שלושה. למדנו, קצת, למדנו את זה ביחד. אז הוא אמר לי, תראה, לפני כמה ימים, היה לי חברותה, ואחר כך, הסדר שלנו, ליקוטי מוהר, ואחר כך הולכים להתבודדות. הבן אומר, עיקר התכלית של ההתבודדות, ולמוד ליקוטי מוהר, זה לבטל את הרע שבתוכנו. עכשיו, היא רצתה, היא הייתה צריכה לצריך תשומת לב, והיא רצה שאני אדבר איתה. בשלב מסוים כבר אמרתי מה זה מוגזם, מה זה ביטול תורה, ביטול התבודדות. אז קצת הקפדתי, ואומר, ובזכות זה זכיתי לשלושת רבעי שעה של ביזיונות כאלה שאין לא ראתה זולתך. גם אוזן לא שווה זולתך, הוא זכה לקבל. אז הוא אמר לי, עכשיו לפי הדיוק הזה זה דבר נפלא. זה יותר גבוה מהתבודדות. אם התכלית, זה ביטול הרע, אין לך ביטול הרע כמו הביזיונות. אם זה הביזיונות, אדם נגיד קופק את העצר שלו, שרוצה את העצר, ועוד שם קופק את העצר, אפילו לא אישה, אפילו חבר מכיש איזה הרבה שם מצלמים. ודאי שיש פה ביטל ביטול הרע, למשל, יפוני עצור. מזה נלמד, כמובן שהשאלות האלה תמיד צריך לשקול אותן, כי זה לא מתמטיקה, זה תלוי במצב, במציאות וכן הלאה. גם במציאות של האדם. אבל מכאן נראה, אם כל התכלית של לימוד התורה ושל התפילה ושל ההתבודדות וביטול הרע, נהיה חכמים שלפעמים על ידי שנבטל התבודדות, אני לא אומר עכשיו את זה כחוק בא לי אבוא, כי זה, כל שאלה זה לגופו. אבל לפעמים יש מצבים כאלה שיכול להיות שביטול ההתבודדות הוא זה שבעצם נשיג את המטרה של ההתבודדות יותר ממה שהיינו אם נלך להתבודד. ובאמת זה נכון, לפעמים בן אדם רוצה, צריך לעזור לו באיזושהי בחינה, רוחנית, גשמית, לא משנה. ועכשיו זה על חשבון ההתבודדות. אין הכנה משל, לפעמים העזרה הזאת היא תהיה יותר גבוהה מההתבודדות. מה, זה כל כך חשוב שיהיה את הסדר? יש, כן, יש. אם בן אדם אין לו סדר, סתם לדוגמה הוא מתבודד, שליבו חפץ להתבודד. הוא עושה את זה סתם לדוגמה כל יום, אבל לא בסדר. הוא מבקש שליבו יהיה חפץ לדבר, ואז הוא עושה את זה. איך אפשר לעשות את זה בסדר? לא, אני אגיד לך. זה גם, זה שאלה נכונה מה שאתה שואל. זה לפי שורש הנשמה של האדם. יש נשמות שהרבה יותר קל להם, נוח להם, שיהיה להם סדר בחיים. וגם ברוחניות וגם בגשמיות. זה משהו בשורש הנשמה. זה באמת מעלה גדולה מאוד. רק מה לעשות שיש נשמות שגם אם יקיפו את כדור הארץ, לא יהיה להם בסדר. אז זה לפי שורש הנשמה.
אז מי שאין לו סדר, צריך ללמוד איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא שלא כסדר. אבל העניין של כסדר, מי שיכול לעשות את זה, זה מעלה. זה עוד איזה מעלה. אבל פה באמת רואים את הנקודה הזאת שלפעמים, ובאמת הרבה פעמים, עניין של עזרה לזולת, לעשות חסדים לזולת, יכול להיות יותר גבוה מעצם העבודה של האדם באותו זמן. כי התכלית זה ביטול הרע. ורבנו אומר, על ידי ישמע בזמנו ידום וישתוק, או גם עשיית חסד לזולת, פה משיגים הכי הרבה. רק אנחנו צריכים כלים, אז התורה והתפילה זה הכלים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.